אתה כשר ביטחון, אביגדור ליברמן, אומר, הייתה תוכנית לחיסול עניה וכל צמרת חמאס? חד וחלק, שזה גם אפילו שם, מכיוון שדובר צהל כשעבר כבר פרסם כיסאות מוזיקליים. כיסאות מוזיקליים, המטרה שלה היא לסכל בכירים של ארגון חמאס. מי על הכוונת? כולם, ממחתים ועד בכירים. והדבר הזה הופך קונקרטי? כן. היה מודיעין בשל והיה מבצע מתוכנן ומדויק. שהביא אותו? ארגמן, אדם ארגמן. אני העליתי את זה כמה פעמים בפני ראש הממשלה, הוא דחה את זה על הסף. למה? מכל מיני שיקולים שזה יגרור מלחמה כוללת, מלחמה הזו. נתניהו סירב, למרות שהיה מודיעין בשל, לפגוע בראשי החמאס ברצועת עזה? חד וחלק.